שירה, מה רבי יוחאי? שירה, אף אחד לא כופה עלייך. זאת החלטה שלך. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יכולה להגיד לא כבר עכשיו. לא. אתה לוחץ על הילדה. תראי את הילדה למען השם. תחשבי את זה רגע, שירה לי. הבעל של אסתר, זה אסור. אז תדעי לך שדיברנו איתו והוא הסכים. טוב, מספיק. הבנו את המסר. למה אתם לא מחתנים אותי עם פנחס מילר? הם ירדו מהשיתוך. מה? הם החליטו לרדת מזה. למה? הם עיוורים, שירה לי. הם לא מכירים אותך.